אוקיי, אנחנו עכשיו נלמד איך אפשר להכין שוריקן מנייר. ככה אמור לצאת לנו. הנה. עכשיו בואו נתחיל להכין. תראו, יש לנו ככה, צריך שתי ניירות כאלה. בסדר? חשוב מאוד שהם יהיו מגובלים. עכשיו מקפלים את זה לחצי, ואז מקפלים את זה ככה. יש לכם כאן קו סימון, אתם מקפלים את זה ככה וככה. בסדר? עכשיו הם מקפלים את זה. תראו, יש את הצד עם המקופלים ויש את הצד הזה בלי כלום. אז תראו, תקפלו את זה לתוך שהמקופלים יהיו בתוך. בסדר? עכשיו נשים אותו דבר עם הנייר השני. מקפלים אותו לחצי. עכשיו אותו דבר עושים כאן. הנה, עכשיו מקפלים את זה גם ככה. הנה, עכשיו הנה, ככה אמור לצאת לכם. עכשיו לוקחים אחד ומקפלים אותו ככה. יש כאן את הפינה בצד שמאל, תקפלו אותה שיצא לכם כאן משולש כזה. הנה, הבנתם? עכשיו אותו דבר עם השני. עכשיו את זה, עושים את זה הפוך, עושים את זה עם הפינה הימנית, מקפלים את המשולש ככה. גם כאן. עכשיו תראו איך אמור לצאת לכם. אמור לצאת לכם משהו כזה. משהו כזה. עכשיו הנה, עכשיו זה שלב כמעט הכי חשוב. לוקחים את זה ואתם בעצם צריכים ליצור מין משולש כזה, ככה. עכשיו אותו דבר עם השני, רק לצד הנגדי. כאן. הנה. הבנתם? עכשיו אותו דבר עם השני. עכשיו שמים את זה כאן. עכשיו זה השלב שבו שאנחנו בו כמעט יוצרים את השוריקן, ואלה השלבים הכי חשובים, חשוב לעשות אותם. עכשיו את זה מקפלים כאן, יש את זה ואת זה, מקפלים את זה לכאן ואת זה לכאן. עכשיו עושים אותו דבר עם השני. עכשיו נשים כאן וכאן. עכשיו הנה, ככה אמור לצאת לכם. עכשיו פותחים את זה, ועכשיו זה השלב שבו יוצרים את השוריקן. זה אמור להיות ככה, כאן. הנה, עכשיו זה השלב שבו אנחנו יוצרים את השוריקן. הנה, לוקחים את זה ושמים אותו מתחת לזה. תראו, יש לכם ככה. עכשיו צריך לקחת את זה ולשים את זה כאן. הנה. כדאי לכם. כן, כן, כן. עכשיו הנה, את זה מכניסים לכאן. אתם תתחרו עם נתחינו. כן. עכשיו הנה. הנה תראו, עכשיו יש לנו בעצם איזה חצי מהשוריקן, נכון? זה התחיל לקבל צורה כמו זה. עכשיו הנה, מתחילים ליצור כאן. הנה. עכשיו תראו, את זה מקפלים לכאן ואת זה מקפלים לכאן. עכשיו תראו, נכון? יש לזה צורה של השוריקן.